שנים לא רצית לחזור, ואנחנו הלילה טסים. איזה רגשות יש לך עכשיו לפני הטיסה? אני הולך למקום שאני לא יודע איך הוא נראה היום. השתנו הרבה דברים, אפילו תמונות אין לי ממקומות שהייתי שם. ומחיפה אנחנו יוצאים הלילה בוקרשט, טיול שורשים. טיול שורשים, לבוקרשט, לגל"צ, בחזרה לבוקרשט, ואחר כך הביתה. הביתה, זה הבית שלנו. גם במטוס בדרך לרומניה, אבא עדיין לא שלם עם הביקור. למרות שנתיים של ניסיונות שכנוע מצידי, וסירוב מוחלט מצידו לחזור אל המקום שבו נולד, גם עכשיו, לפני נחיתה, אבא לא מרגיש שהוא חוזר הביתה. אני חושב שאת כל הטיול הזה הוא עשה רק בשבילי, והוא עצמו היה מוכן לוותר עליו. הנה נחת. אנחנו בבוקרשט. תגיד, אתה מרגיש באיזה מקום שאתה חוזר הביתה? לא. בנוף הבתים בישנים אשר היו צעירים בימי ילדות חלפו נראה די מודרני. אתה לא מזהה כלום, אבא? לא. כנראה שהכל נבנה מחדש. כנראה. 63? כאן, כאן היה חנות. מה, אבא, תסביר בעברית, מה? תנסה. כאן היה חנות. טוב שעצרנו. חנות צבעים. כאן. של אבא שלך. של אבא שלי. איפה? החנות הזאת פה? המתחרה הגדול של סבא, חנות לצבעים בשם הכלב השחור, עדיין נמצאת בדיוק באותו מקום. אבא מתרגש ופתאום מתמלא באדרנלין. Nimic, eu vă spun, că în urmă cu 50 de ani, nimic nu s-a schimbat. Aici era teșgheaua. Aici stătea militul. Mai există vopsele legale? Nu mai există. Mai există. תראה לך דוגמה. Unde sunt? Pot să văd vopsele legale? זה צבעים? זה צבעים שמה? צבעים לבדים, גלוס. צבעים, זה היה המקצוע. זה הייתה התמחות של אבא שלך. כן. מגזין לבופסלה שפייררי, להכין לנר. כשיצאנו מהחנות, אבא הסתובב בסמטאות כמו תייר במנהרת הזמן. מנהרה מחזירה אותנו 70 שנה לאחור, ומסתבר שלא הרבה השתנה בנוף ילדותו. פה שום דבר לא השתנה, אבא? שום דבר, גם הקיוסקים האלו, גם הבזארים האלו, עם הבגדים, נשאר אותו דבר. כשבאו הנאצים, הגרמנים, והפציצו את גל"צ, ישבנו והסתכלנו איך הורסים את החנות. מה, החנות עלתה באש? החנות שלכם? כן. מה קרה? ולא יכולנו להציל שום דבר. מה קרה? מה ראיתם? ראינו את הלהבות. טוב, בוא לאוטו. ניסע לבית שלכם עכשיו. אנחנו לא מוצאים עדיין את הבית, מנסים להסביר לנו. הנה לניצסקו, זה הסמטה שלכם. הגענו בשעה טובה, עכשיו תראה איפה הבית. כאן הייתה הכניסה, כאן היינו שמים את המפתח, וזה היה החדר שלי. איפה שהחלון? נבקש להיכנס. של נער מתפקע. Avem și noi rugăminte dacă se poate, bineînțeles. Deci, domnul, sunt turiști, sunt plecați, domnul plecat de foarte mult timp din România. Da. Și domnul spune că în casa asta s-a născut și este în vizită, vrea să uite, vrea să vadă. Poftiți! מה? Uite, la fuierii. מה? את העופות. תגיד. את העופות. זה הבית שלכם? אנחנו בתוך הבית שלכם? כן. כאן היה חול שלנו. החול שהיינו אוכלים צהריים. כאן היה מטבח.
כאן היה החדר של ההורים שלי, זה המטבח. של אוממה. זה נשאר אותו דבר, הקיבטה, תסתכל, נשאר אותו דבר, זה הקיבטה. את הברז, הכיור, אותו דבר. אותו דבר, קיבטה. כאן הייתה יציאה. את הזמן לא ניתן לעצור, אך בבית, ברחוב מניצסקו, כאילו הזמן עצר מלכת. כל פריט בבית מעלה באבא זיכרונות. אני חושב שלא אתה ולא אני נהיה פה יותר אף פעם, אז יש סרט. אני לא. גם אני לא. בסוף היום אנחנו בדרך לבית הקברות. האם נמצא את הקברים של סבא וסבתא? בית הקברות היהודי, ההורים של אמא, וסבתא שלי. Dar în polul, ăștia-s proaspeți, în polul, în partea asta. Da, mi-aduc aminte că mergeam. מחפשים, מי גילית אבא? הנה, ליבה מרקוס, 8 בפברואר. 46, סבתא שלך? סבתא שלי, בוניקה מאה. טוב, בוא תשים אבן, תמצא אבן, תשים אבן. היום פיאטרת של האיש. תראה, פתאום ראית אבא. מלמעלה. N-am mai venit cineva să-i pui o... על גדות נהר הדנובה הכחולה, מקום שאבא גדל וזוכר כל כך טוב, אפשר להירגע ולסכם. 2 בתים, אחד כבר לא קיים. בית קברות עם קברים שלא נמצאו, ורצון עז לעזוב הכל ולברוח משם כמה שיותר מהר. זה פשוט לא הבית שלי, חוזר אבא ואומר. זה עבר, זה נגמר, קצה חלום ודי, כל הזמן גם היה חנות. בנצפה אותה. זה עבר, זה נגמר, לתמיד אולי. מעגל שנסגר ונשארת חי. ניפגש נתראה, לב אוהב ונותרה, כמו על ים נזרום, נזרום, נבקש עד שנגיע וניגע אל החלום.